ציון. קהל קדוש ונכבד, אנחנו נדבר בעזרת השם כהרגלנו דברים הקשורים לכשרות. היום נדבר איך מפרישים תרומות ומעשרות. התבקשתי ממספר אנשים איך מפרישים בפועל. האמת שהייתי צריך להביא לפה פירות ולהראות את זה מוחשי לציבור, אבל נשתדל להסביר את זה עד כמה שידנו מגעת. ראשית כל, כשאנחנו מדברים על הפרשת תרומות ומעשרות, זה בין בפירות, בין בירקות. מה צריך לעשר? כל דבר שהוא גדל והוא טבל, ופה אני אסביר. ברגע שהלכנו וקנינו מחנות, שבחנות יש תעודת כשרות, שם זה כבר הגיע, לא משנה באיזה עיר, מהשוק הסיטונאי. שלום עליכם. לא, צריך לחתוך את זה בעוד בצל, לא עכשיו. שתהיה בריא, טוב שלא הבאת. רבותיי, כשאנחנו קונים מחנות שיש שם תעודת כשרות, בעל החנות קונה את הסחורה מהשוק הסיטונאי. בכל עיר ואם, רוב ככל הערים בישראל, יש בשוק הסיטונאי משגיחים מטעם הרבנות המקומית שאחראים על ההפרשת תרומות ומעשרות. הם חותמים על תעודת משלוח, חותמת של משגיח, ואז ממילא כל הפירות והירקות שמגיעים לחנות שאתה קונה שם ויש לו תעודת כשרות מטעם הרבנות המקומית, הופרשו תרומות ומעשרות כבר, ואתה לא צריך להפריש שוב. אני יודע שיש תקלות. יש תקלות בשוק הסיטונאי, הם מגיעים לפנות בוקר, לפעמים מושכים משם סחורה לפני שהמשגיח הספיק לעשר. יש תקלות באופן ההפרשה, זה לא הזמן. לכן יש כאלה שלא סומכים. אם החנות הזאת נושאת תעודת כשרות רבנות רגילה, לא סומכים על הפרשת תרומות ומעשרות. מה הם עושים? מפרישים עוד הפעם לחומרה. דעת הרב עובדיה יוסף, שברגע שקנינו מחנות עם תעודה שקנה מהשוק הסיטונאי, כמו שאמרנו, יש פה ספק ספקה ואין בעיה, לא צריך להפריש עוד הפעם. מה ספק ספקה? אולי הפירות הללו הגיעו מגידול של גוי, וגידול של גוי גם פה בארץ ישראל פטור מהפרשת תרומות ומעשרות. זה דבר ראשון. דבר שני, אולי הפרישו כדת וכדין, אז אין בעיה, לא צריך לבוא ולהפריש שוב. ולכן רוב ככל המקומות, קנית מהסופר, קנית מאותו רשת מזון, יש הפרשת תרומות, תודה רבה, יעבדוך אמן. יש הפרשת תרומות ומעשרות כדת וכדין. ברגע שאתה חושש, אולי באמת לא הופרשו כמו שצריך, יש לי בעצם שתי פתרונות בשבילך. דבר ראשון, תקנה מחנות שיש לה תעודת בדץ. חנות פירות וירקות בדץ, מה העניין? ברגע שיש בדץ, הם שולחים משגיח לאותה חנות, ולפני שיוצאים הפירות ללקוחות, מגיע משגיח לחנות השכונתית, והוא מפריש, הוא מפריש תרומות ומעשות עוד הפעם בלי ברכה. ויש עוד אפשרות, שאתה בבית תפריש לחומרה מכל מין ומין, מהגווניה, מהמלפפון, מכל דבר שאתה קונה אתה מפריש. עכשיו, איפה ההלכה הזאת מצויה? ברגע שאנחנו גרים במקום שיש לנו גינה, יש גינות, ושם אנחנו שותלים עצים, ויכול להיות עץ לימון,
זה יכול להיות כל אחד והזה שלו, או ירקות, שזה טבל ודאי. טבל ודאי חייב בהפרשה תרומות ומעשרות. אני לא יכול לאכול את זה ולהפריש אחר כך, אי אפשר. אם אני רוצה להכניס את זה לבית, אני חייב להפריש תרומות ומעשרות. ולמה אני אומר להכניס הביתה? כי אם אתה בחצר, בגינה, בשדה, אוכל פרי אחד, ירק אחד, תלשת עגבנייה, ואתה רוצה לאכול אותו במקום, בגינה, לא צריך להפריש תרומות ומעשרות. למה? כי זה לא קבע למעשר. קביעות למעשר כשאתה מכניס אותו הביתה. קביעות למעשר שאתה עושה מעשה שלא ארעי. למשל, אם אני כותף מלפפון מהגינה ושם עליו מלח, אז זה לא אכילת ארעי. אתה כבר שם פה מלח. רבי משה הביא לפה בצל. אם אני כותף בצל מהגינה ושם אותו על המנגל, בצל אחד, אני לא מפריש תרומה, אני מפריש. למה? כי קבעתי מעשר. מה זאת אומרת? זה כבר לא אכילת הרעים. שמת אותו על המנגל, עשית פה מעשה שהוא לא אכילת הרעים, וצריך להפריש תרומות ומעשרות. עכשיו, אני חוזר. אם אנחנו בגינה כתפנו והכנסנו הביתה, טבל ודאי, איך אנחנו מפרישים תרומות ומעשרות? ולפני כן, לפני כן שאני לא אשכח, הרבה יהודים טובים מתקשרים, קנינו מערבי, והם שמעו את הרב שאומר שקונים מערבי לא צריך תרומות ומעשרות. רבותיי, זה לא, זה נכון, ההלכה נכונה, שאם זה גדל ברשות הגוי, והגוי הוא הבעלים, לא צריך תרומות ומעשרות. אבל באופן שהוא קנה מהשוק הסיטונאי, סיפר לי יהודי שהוא אחראי ברשת המזון ברמי לוי, ואומר הרבה פעמים שיש להם עודף של פירות וירקות, מוכרים את זה לערבים. אז ממילא אותו ערבי בצומת דרכים, לא יודע איפה שמוכר לך, יכול להיות שזה בכלל גידול יהודי. ואם זה גידול יהודי, זה יתחייב בתרומות ומעשרות. אז מה לעשות? ערבי נשאל אותו, לא נאמן. הוא לא נאמן. מה לעשות? תפריש ללא ברכה. איך מפרישים, רבותיי? איך מפרישים? יום אחד נתקשר אל היהודי, אומר לי, הרב, די כבר, נמאס לי. מה קרה? אומר, אתה הרב הרביעי, הביאו לי טלפון שלך, אני שואל רבנים, איך מפרישים תרומות ומעשרות? צערי הרב, לא כל אחד, וזה חבל. למה לא יודעים? כי היום קונים כבר מהסופר, קונים מהמכולת, הכל מאוסר. אבל שלא נשכח, יש אנשים שיש להם שדות ויש להם גינות, הם שואלים איך מפרישים תרומות ומעשרות. כן, רבי משה? נגיד, אתה נשתדל... יפה מאוד. לא, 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 נעשה את זה הכי קל והכי פשוט. שנת שמיטה, נדבר על השנת שמיטה עוד רגע. אמת. אמת, אמת. אני אסביר, ברשותך אני אסביר. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני אשמע שאלות, אנחנו נענה על שאלות, נשאל עוד שאלות. תנו לי רגע להסביר איך מפרישים תרומות ומעשות. יש לנו עץ לימון בגינה. תביא בשביל להחזיק ביד. יש לנו עץ לימון בגינה. לא, זה מלח. יום אחד ראיתי בעל בית אצלנו בחג הסוכות עם כזה דבר. אמרתי לו, מה זה? אומר, לא יודע, זה מה ש... מכרו לו במקום אתרוג לימון. רבותיי, אשכרה לימון, פתחנו לימון, מכרו לו לימון כפשוטו. רבותיי, כתפנו 10 לימונים. אני בכוונה רוצה שזה יהיה הכי פשוט.
לקחנו לימון אחד, להרטיב אותו. להרטיב אותו. ברגע שהרטבנו אותו, זה נקרא מקבל תומה, ואפשר להשליך את זה אחר כך לפח. אני שם את כל התשעה לימונים לידי על השולחן. לוקח סכין, חותך אחוז מהלימון הזה, משהו. זה נקרא תרומה גדולה. אני מברך על החתיכה הזאת, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו. לא נעים. וואלה, אפשר לעשות סלט. אני חותך משהו מהלימון הזה, מברך ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש תרומות ומעשרות. עד כאן ברור. זה נקרא תרומה גדולה. אפילו על אחד צריך, בהחלט. אפילו על אחד שאני אוכל אותו בבית, אני צריך. לאחר מכן, יש לי מעשר ראשון. מעשר ראשון צריך מכל מה שנשאר, תשעה לימונים ועוד שלושת רבעי לימון, לתת ללוי 10%. 10% זה בערך כל זה למי לתת ללוי. דעת חכם עובדיה שגם היום בימינו, כדעת מרן השולחן ערוך, צריך לתת ללוי. עכשיו, לא נעים לי לדפוק אצל משפחת לוי ולהביא להם חצי לימון. יגידו לי, מה, אנחנו נראים לך פה מה? אין בעיה. אם אתה, יש לך הרבה הפרשות, יום אחד תתפוס את השכן לוי, ואם אין לוי אז גם כהן זה טוב, תיתן לו 50 שקלים. תגיד לו, תקשיב, זה בשבילך, אל תחזיר לי, כל פעם תגיד, כמה זה שווה? בערך 2 שקלים, נכון? אז אתה מוריד מה-50 שקל שהבאת לו, 2 שקלים. אחר כך, עוד הפעם, אתה מוריד מה-50 שקל שיש לו, ואם זה הרבה, אז אתה מוריד 10-20 שקלים. בסדר? אז זה מעשר ראשון ללוי, ואני לא נותן, לא צריך לתת בפועל את זה, אני יכול לתת לו כסף במקום. אני יודע שהיום בשוק הסיטונאי לא נותנים מעשר ראשון, לא נותנים 10% ללוי. למה? כי הם סומכים על דעת החזון איש. החזון איש בא ואומר שיש הלכה, המוציא מחברו עליו הראיה. עכשיו, אתה רוצה לומר שאתה לוי, ואתה רוצה להוציא ממני כסף או שווה כסף, שזה הפירות, עליך להביא ראיה. אז למה אתם מעלים אותי לוי לתורה? מעלים אותך לוי כי אתה לא מוציא מאיתנו כסף, אתה אומר שאתה לוי, תפדל. אבל לבוא ולהוציא, לא משנה, להלכה לכתחילה לתת ללוי, וכמו שאמרתי, אפשר לתת לו כסף וזה בסדר. לאחר מכן יש תרומת מעשר. מה זה תרומת מעשר? הלוי צריך לתת ממה שהוא קיבל ממני לכהן. אבל היום המנהג שמי נותן את התרומת מעשר? אני, בעל הבית, לא צריך שהלוי ייתן. אז לכן, כשאנחנו חתכנו את התרומה גדולה, אנחנו אומרים תרומה גדולה, ותרומת מעשר יהיה בצד זה של הפרי או של הכלי, וזה זה. פה יש לי גם תרומה גדולה וגם תרומת מעשר. כל זה שייך לכהן. נו, לך תביא את זה לכהן. אנחנו פה מדברים בקטנות, בשוק הסיטונאי מדובר במשטחים. לך תביא לכהן, אני לא מביא לו. למה אני לא מביא לו? היות והיום אנחנו, לצערנו הרב, תמאי מתים. הכהן צריך לאכול את זה בקדושה ובטהורה בירושלים. והיום לצערנו הרב אין לנו ירושלים בקדושה, ממילא לא נותנים את זה לכהן. מה עושים עם זה? אפשר לתת את זה לבעל חי של כהן. בשוק הסיטונאי מדובר במשטחים שלמים. התרומה גדולה, האחוז, זה. האחוז הקטן הזה, בשוק הסיטונאי מדובר במשטח. מה אנחנו עושים עם המשטח הזה?
מביאים לגן חיות. גן חיות, מה קשור לכהן גן חיות? מה הוא קשור? עושים את הכהן שותף בגן חיות. מכניסים אותו חינם, לראות את הפיל, את הקוף, אומרים לו תקשיב, עושים איתו הסכם, גן החיות שמח, מה הוא שמח? שמאכילים את הבעלי חיים, והכהן זה כביכול יש לו שייכות, עושים איתו חוזה, שהוא שותף עם הדוב והאריה וכו' וכו', ואז גמרנו. אז ממילא נותנים את האחוז הזה למי? לבעלי חיים של הכהן. זה תרומה גדולה, וגם תרומת מעשר. מעשר ראשון אמרנו, 10% ממה שנשאר לי או ממה שיש לי אני צריך לתת למי? ללוי. אמרנו שאנחנו היום או לא נותנים, וזה מה שקורה היום בשוק הסיטונאי, או שנותנים לו כסף במקום. לאחר מכן, יש דבר שנקרא מעשר שני ויש מעשר עני, ואני אסביר. מעשר שני, בזמן המקדש, בשנים א', ב', ד', ה', סימנך אבדה לשמיטה. מתי הייתה שנת שמיטה, אתם זוכרים? לפני, אנחנו בשנה השנייה לשמיטה. שנת תפשין פי ד' זה שנה שנייה לשמיטה. מתי הייתה שנת שמיטה? פי ב'. ממילא אנחנו השנה צריכים לתת מעשר שני. מה זה מעשר שני? בזמן המקדש היה צריך לקחת 10% מהפירות, להעלות את זה לירושלים. ואם אתה גר בצפון הרחוק או בדרום, וצרת הכסף בידיך, תבדה את כל הפירות האלה, כמה הם שווים, 100 שקלים, תעלה עם 100 שקלים לירושלים ותאכל בקדושה ובתאורה. היום אין לנו את זה, אין לנו לאכול בירושלים, אין לנו לצערנו הרב, אבל צריך לתת מעשר שני. עכשיו אמרנו שכתפנו 10 לימונים, זה הלימון העשירי שנתנו ממנו תרומה גדולה ותרומת מעשר. מעשר ראשון נתנו כסף ללוי, מה אני עושה עם מעשר שני? צריך לתת 10% מעשר, מלשון 10% מהלימונים, מהעשרה לימונים שכתפנו. למי? להעלות את זה לירושלים בקדושה. היום אין ירושלים בקדושה, זה קדוש. מה אנחנו עושים? מחללים אותו. אתה יכול להשאיר את כל הלימונים אצלך, מה עם מעשר שני? תחלל. מה זה לחלל? רגע, או מטבע או שווה פרוטה, ואני אסביר. אני לוקח את פה, את כל השלושת רבעי לימון שיש לי ביד, שיש פה בוודאי 10%, את המעשר שני יש לי פה, לא צריך, זה הרבה מדי, אבל נניח אני אומר יאללה, מספיק את כל זה, אין לי מה לעשות עם הלימון החתוך. אני מברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו על פדיון מעשר שני. כשתי ברכות, או על חילול מעשר שני, או על פדיון מעשר שני. השאלה אם זה על כסף או על שווה פרוטה. ואז אני יכול להשתמש בזה. אני לא צריך לזרוק את זה לפח, אני יכול להשתמש בזה. למה? כי הקדושה שפה, המעשר שני קדוש, אני חיללתי אותו. על מה חיללתי? אני לוקח, אני מעדיף לא מטבע. אני אגיד לכם גם למה. מטבע הולך לאיבוד, מטבע הרבה פעמים משתמשים בו בטעות, מטבע לא כולם יודעים לעשות. אנחנו עוד מעט נדבר גם על מי שמנוי לקרן המעשרות. הכי טוב, הכי פשוט, רבי משה, הכי קל. אני לוקח כף, כף, לא כפית, כף קדושה של סוכר. למה כף ולמה קדושה? כדי שיהיה שווה 10 אגורות. כפית, אני לא נראה לי שיש בו 10 אגורות. לא צריך עכשיו רבע כוס. כף, כף, סוכר גדוש, זה מספיק. אני לוקח את זה, את הכף הזה, מברך, כמו שבירכנו, הרי לקחתי את הלימון הזה, בירכתי על פדיון מעשר שני, נכון? בשנים כמו עכשיו. ואת הכף הסוכר הזה אני שופך לכיור, פותח את הברז, זהו. ואת זה אני יכול להשתמש. כל זה
בפירות, בפירות זה עד ראש, עד ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, זאת אומרת עד שנה הבאה בט"ו בשבט. זה שייך לאיזה שנה? למעשר שני של שנה שעברה. זאת אומרת עד ט"ו בשבט צריך לעשות מעשר שני. למה? אבל זה כבר שנת תשפ"ה הבאה עלינו לטובה, זה שנת מעשר עני. לא, אבל הפירות, בפירות הולכים אחר חנתה, זה שייך לשנה שעברה. אבל אם כבודו בעשרת ימי תשובה כותף עגבניה, זה אתה עושה שם מעשר לא שני, שנת תשפ"ה זה מעשר עני. מכל התשעה לימונים עשרה לימונים שכתפנו צריך לתת 10%, אין מעשר שני. מה יש? מעשר אני. מה צריך לעשות? 10% למי? לעני. מי נקרא אני? לא, מי נקרא אני אם הוא בעצמו אני? נו מה, מה אנחנו לשכת הסעד? מה זה? אדם שאין לו 200 זוז, מי נקרא אדם שאין לו 200 זוז? בפשטות הפוסקים כתבו אדם שלא גומר את החודש. אדם שלא גומר את החודש, הוא מסתובב סביב עצמו וההוצאות מרובות על ההכנסות, זה אדם שאין לו. פעם שאלו את הרב אלישיב, יש אנשים גרים בשכונות, היום הנדלן התייקר, הוא קנה דירה מסכן לפני 40 שנה, באזור יוקרתי, הדירה שלו היום שווה מיליונים, אבל המסכן הזה לא גומר את החודש, אין לו לקנות כלום. האם הוא נקרא אני? שהוא שימכור את הדירה, ילך יגור, לא יודע איפה, אולי בקריאת שמונה היום זה זול, לא יודע איפה. בדיוק, זה לא נחשב, הוא נחשב אני. הוא נחשב במצווה יותר לתת לתלמיד חכם שעוסק בתורה יותר חשוב, זה גם אני וגם תלמיד חזקת תורה. בכל אופן, 10% למי לתת? לעני. באיזה שנים? משנה הבאה. שנה הבאה לתת. עכשיו, לא נעים לך לדפוק אצל משפחה שאתה יודע שהיא נזקקת ולהביא לה 10 שקלים, שזה בערך 10% של הלימונים. אפשר לעשות משהו יותר מכובד. אתה מכיר את אותו אברך נזקק, תן לו שטר של 200 שקלים. מכובד? מכובד. תגיד לו, זה אצלך, אל תחזיר לי. עכשיו, כל פעם מעשר אני, אתה מוריד. אתה מחשבן, כמה הייתי צריך לתת בערך מתוך 10 לימונים? 10 שקלים, אני מוריד, 190 אצלו, 180 אצלו, ככה וככה עד שאתה מסיים את כל ה-200 שקלים. עד כאן ברור? אין ריביות, זה לא צמוד למדד. זה כל כך פשוט, רבי משה, זה הכי פשוט, אני חוזר. זה כל כך פשוט, איך מפרישים תרומות ומעשרות. כתפנו, לוקחים אחד, תרומה גדולה, תרומת מעשר, מעשר ראשון. אני ממליץ מאוד לפתוח את הסידור, סידורים, מה שאני יודע של הספרדים, יש את כל הנוסח, יש ברכה על, על הפרשת תרומות ומעשרות, אומרים את כל הנוסח. אם מעשר אני, אתה אומר מעשר אני, מעשר שני כמו השנה, אתה אומר מעשר שני. אם אתה לא יודע אם הלימון הזה של שנה שעברה או של השנה, אתה אומר אם צריך מעשר שני יהיה, אם צריך מעשר אני, תיתן לעני משהו, מעשר שני, אנחנו פודים על שווה פרוטה, וזה כל הסיפור, לא מסובך בכלל. יש שאלות? או מה תבד, זה התרומה גדולה ותרומת מעשר, שם אותו בניילון ועוטף אותו כמו צריך, שם בפח ההשפעה. איך מותר לזרוק? הרי זה קדוש. בגלל זה אמרנו, מרטיבים את הפרי. ואז מה קורה שמרטיבים את הפרי? זה מקבל תומה. אם זה מקבל תומה, אפשר להשליך אותו לפח ההשפעה. כן. כן. לימון אחד אתה מרטיב. כן. כן. לא, אבל לפני כן אתה חותך מהפרי אחד התמרים, את זה שרטבת, חותך ממנו, מברך, מברך, כן? וזה התרומה גדולה ותרומת מעשר, ולאחר מכן יש לך או מעשר שני או מעשר אני, שזה הכי חשוב בתרומות ומעשרות.
לדעת איזה שנה אתה ואיזה תרומה. אבל חברים, זה פשוט. עוד הלכה אחת, אם קנינו ענבים מגוי, מה אמרנו? לא צריך תרומות ומעשרות. אבל אם אני קונה ענבים ליין, כמו התקופה של עכשיו, אני קונה ענבים ליין, ואני היהודי, עשיתי ממנו יין, הדין שהתחייבתי בתרומות ומעשרות. איך? אחרי שהכנתי יין, הכנתי את המיץ, אז אני מפריש מהמיץ, אני שופך ממנו. כן. לא, איזה לתת לכהן? זה קדוש. הכהן רוצה לקטל. הכהן, אז תיתן לו במעשר לוי. דיברנו, חבל שאיחרת צדיק, רק אז, מכילה, מכילה, לא איחרת, לא, אתה יושב בשקט. אם זה, אני חוזר ואומר, כל מה שדיברנו זה באופן שזה טבל ודאי מהגינה, אבל באופן שקנית מהמקולת, אתה רוצה לעשות את כל הסדר הזה בלי ברכה, תבוא עליך הברכה, אבל לא חייבים, לדעת חכם עובדיה לא חייבים. עוד דבר, אדם שמנוי לקרן המעשרות, מה זה קרן המעשרות? יש כל מיני ארגונים שאתה נותן להם, סתם דוגמה, 20 שקלים לשנה, לשנתיים אפילו. אז כשאתה מגיע למעשר שני, אתה לא צריך לחלל על פרוטה ולא על סוכר. אתה אומר, יהיה מחולה למעשר שני על הכסף שנמצא איפה? בקרן המעשרות. אבל צריך להפריש? חייב להפריש. לא תגיד אני מנוי בקרן המעשרות, שלום עלייך נפשי, מה פתאום? טוב. לחיים, לחיים. מורי ורבותיי, אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שבו, אם אנחנו חושבים ולצערנו הרב שומעים, לא עלינו שלא תקום פעמיים צרה, על אסונות, על דם יהודי שנשפך, על כל מה שעובר על עם ישראל, על החיילים, על החטופים, כל זה נגזר בראש השנה. אני סיפרתי פעם, אני זוכר בחור בישיבת חברון, איפה שלמדתי, קיבל מפרצת במוח, לא עלינו, והוא היה מושפז ומורדם, היה תפילות בהיכל הישיבה, היו המון וקבלות וחיזוקים, והקדוש ברוך הוא אמר לו, ואותו בחור עלה בסערה שמיימה. ואז שכינס אותנו המשגיח עליו השלום, רבי הירש פלי, יהודי ענק, אני לא אשכח, יש בישיבות סדר מוסר, לומדים מוסר, הוא היה בחודש אלול בוכה כמו ילד קטן. אני לא הייתי, הייתי בא לסדר מוסר, לא הייתי לומד מוסר, הייתי מסתכל עליו איך הוא בוכה. זה הספיק לי. והנה עד היום אני זוכר את זה מול העיניים, איך יהודי בן 90 בוכה, כן. איך יהודי בגיל 90 בוכה, בוכה, בוכה. על מה הוא בוכה? גאווה. לא יאומן, לא יאומן. בכל אופן, הוא כינס אותנו ואומר, תדעו לכם, כל זה נגזר בראש השנה. אם חודש אלול הייתם כל כך מתחזקים, יכול להיות שלא היינו מגיעים למצב הזה. זאת אומרת, חודש אלול זה חודש שבעזרת השם קובע את כל העתיד שלנו בשנה הבאה שתבוא עלינו לטובה. מוריי ורבותיי, אנחנו דיברנו כמה פעמים, ואני חושב שזה עיקרו של חודש אלול, לעניות דעתי, הנושא של בן אדם לחברו, וכמה בן אדם לחברו זה מסוכן, כמה בן אדם לחברו זה מסוכן. סיפר לי בתחילת השבוע יהודי, הוא למד באחת הישיבות, ושמעתי את זה ממש מכלי ראשון, הוא מכיר את השמות, הוא מכיר הכל. הוא אומר, היה להם אלתר בישיבה. אתם יודעים מה זה אלתר? זה בחור מבוגר שלא התחתן. בכל ישיבה היו אלתרים. אלתרים זה אלה המבוגרים, בני 30, 40 וכו'. ותמיד היינו מסתכלים עליהם, מסכנים, ובאמת, בחור שלא הלך לו בשידוכים, ואני זוכר שהיה, הוא מספר לי, היה פיגוע בירושלים, באיזה מקום של תקירה, ואותו אלתר, אותו בחור מבוגר אומר, ברור לי, הוא עשה חשבון, כל יום הוא עובר שם, ואותו יום הוא התעכב, לא יודע מה, הוא היה צריך להיות במקום הזה, הביא
תיקון. אתם יודעים מה זה תיקון? עוגיות, שתייה, לחיים, הביא אל הבחורים. בסדר? בסדר גמור. כשהוא הביא את הכיבוד, בחור צעיר היה שם ואמר, אנשים בגילו, על האלטר, זה שהביא את הכיבוד, אנשים בגילו מביאים את הכיבוד הזה על הולדת ילדים. אמר, אמר. הבחור הצעיר התחתן, מוריי ורבותיי, 6 שנים ללא ילדים. האלטר התחתן. הוא התקשר אליו, וכמה זה חכם, אדם שקורא לו משהו חלילה, לא יעביר. תנסה לחשוב איפה פגעת, אולי במי פגעת. הוא אומר לו, אני רוצה להתנצל, לבקש מחילה. אתה זוכר שהבאת תיקון? הוא אומר, כן. ואני אגיד לך גם מה אמרת שם. הוא אומר, אתה לא יודע איך צבטת לי את הלב שאמרת את זה. רבותיי, והוא ביקש מחילה ובכה. רבותיי, בין אדם לחברו זה מסוכן. אדם גדול נזהר ממה? לא לפגוע. לא לפגוע באשתך, לא לפגוע בילדים, זה מראה על אדם גדול. אדם גדול, אף פעם אל תתלהבו שהוא נמצא עם תלית ותפילין וזקן ארוך וציציות עד הברכיים. לא! אדם גדול שיש לו מידות, אדם גדול שהוא נזהר בכבוד של השני, בצער של השני. הרב שטיינמן עליו השלום, יום אחד דפקו אצלו בדלת, יהודי שהרבה פעמים אוסף כסף למשפחות נזקקות. אז הרב פותח, מזהה אותו, הוציא מהכיס, לא יודע, מטבע, ושם לו ביד וסגר את הדלת. אחרי 2 דקות, עוד פעם דפיקות. הרב פותח, רואה אותו, אומר לו, הבאתי לך. הוא אומר, נכון, אבל אני רוצה לדבר עם הרב 2 דקות. בבקשה. אומר לו, אני רוצה שתעזור לי להכניס את הילד לישיבת פונוביץ' הקטנה, שם הרב שטיינמן היה. אומר לו, אני לא מתערב בזה, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, בפעם הראשונה שדפקת, למה לא אמרת לי שאתה רוצה לדבר איתי, למה פעמיים לדפוק בדלת? הוא אומר לו, בפעם הראשונה שדפקתי לא רציתי כסף. לא רציתי, אבל ראיתי שהבאת, אז לקחתי ושתקתי. הרב החביר כמו סיד, אמר, פגעתי בך. פגעתי בך, הבאתי לך כסף וסגרתי את הדלת. אתה באת לדבר איתי, תדע לך, אני לא מתערב ברישום של הישיבה, אבל אני מבטיח לך שאני אעשה הכל. מורי ורבותיי, זה אדם גדול. אדם גדול זה אחד שיודע להיזהר בכבוד של השני. ולמעשה, מי שמתבונן בפרשה שלנו, כי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ, אומרת התורה, תלו אותו על פי הדין, לא תלין נבלתו, כי כללת אלוהים תלוי. אומרת התורה, תנהג בו כבוד, אבל הוא נפטר, לא משנה. הבן אדם יש לו צער מזה. אנשים רואים אותו תלוי מת בר מינן, איזה בושה. אומר הגאון מווילנה, אנחנו יודעים שבראש השנה הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, ואנחנו תוקעים בשופר ומבקשים בקשות שמה? שהוא יישב, יעמוד מכיסא דין וישב על כיסא רחמים. כי מי יצדק לפניך בדין? אומר הגאון מווילנה, יש 2 שלא נכנסים, לא עושים להם לפנים משורת הדין. שהקדוש ברוך הוא כשהוא שופט אותם, הוא יושב על כיסא דין ולא על כיסא רחמים. מי אלה? אומר הגאון מווילנה, הראשון, אדם שהוא בעל גאווה, שחצן, יהיר. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מחזיק מעצמך, אני יושב על כיסא הדין ואני אשפוט אותך. ויש כאלה לצערנו הרע. והשני, אדם שאומר לגאון מווילנה, אדם שלא נזהר בבן אדם לחברו. כמה זה מפחיד. למה? מפני שאתה יכול לבקש שרחמו עליך, אומר הגרא, אם אתה לא מרחם על אחרים, איך ירחמו עליך? אדם, יש חידה, הרב חידה כותב, מתנהגים עם אדם בבית דין של מעלה כפי שהוא מתנהג עם בני ביתו. מאוד מעניין.
אומר הרב חידה, לא איך שאתה מתנהג עם האנשים, זה ברור כנראה, אבל עם בני ביתו. אדם שבבית, וזה מתחיל מה... ונגמר בבית, אדם בבית שמתרגל לשמוע, להרגיש את השני, להרגיש את בן או בת הזוג, לשמוע את הילד, לנסות להבין, אחד כזה רחמו עליו. אתמול דיברתי ובאמת לא תכננתי לדבר על זה היום, אבל ממש בסוגריים. התקשרה אליי מישהי שמאזינה לשיעורים במוסאיוב, שבעלה נוסע לאומן. והיא לא רוצה השנה שהוא ייסע, היא אחרי לידה ויש להם מספר ילדים קטנים, אבל הוא אומר לה, אני קניתי כרטיס ואני נוסע, כי רבנו הזמין אותי. מוריי ורבותיי, זה דרך, זה צורה, ברוך הבא רב. רבותיי, תדעו לכם, אדם אומר לך, הרב הגאון מבילנה, זה לפי איך שאתה, ככה התנהגו איתך. למי נושא אבון? למי שעובר על פשע. אנחנו לא נאריך, אבל מי שמתבונן בפרשה, הפרשה שלנו כל כך הרבה מצוות, כפי שאתם תשמעו נעת בערב שרגה, מצוות שרובם ככולם, נכון הרב, על בן אדם לחברו. על בן אדם לחברו, זה היסוד, בחילה. זה היסוד לזכות בעזרת השם ביום הדין, שהקדוש ברוך הוא כתוב את כולנו לחיים טובים ולשלום, שנשמע ונתבשר בשורות טובות, אמן. תודה רבה.